מסכת מיבמות דף ק"י, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף ק"ט עמוד ב', 19 שורות מלמטה. רבן גמליאל אומר, אם מיענה מיענה. ונחזור בחזרה למה שלמדנו פעם בשיעור הקודם. מה קורה אם היו לנו שתי אחים שנשואים שתי אחיות, אחת גדולה ואחת קטנה, ומת הבעל של האישה הגדולה, ועכשיו היא נופלת לפני הבעל של האישה הקטנה לייבום. עכשיו הקטנה, כמו שאנחנו אמרנו, היא נשואה מדי רבנן, וזאת יש לה זיקה מדאורייתא. אז רב לזר אמר לנו דבר פשוט, תגיד לאשתך הקטנה שתתמאן, ואז מלא, היא לא נחשבת אחות אשתך, כי זה עקר את זה למפרע, את הנישואים, ואז אם כן, לאחות הגדולה, אתה יכול לייבם אותה. אני בדי רבן גמליאל, תשמע, אל תגיד לו לייבם, אלא אם מיענה, מיענה. לא מיענה, יכולה לגדול, ואז ברגע שגדלה, אז מסתבר הדבר ש... ואז מלא מסתבר שהיא נשא, זאת אומרת, ואז מסתבר שהיא נשואה לה מדאורייתא, אחרי שתגדל, היא תהיה נשואה לה מדאורייתא, ואז הגדולה תצא משום אחות אישה. שואלת הגמרא, באי מיני רב לזר מרב, מה הייתה עמד רבא גמליאל? מה הייתה עמד רבא גמליאל? האם תעמוק ככה? משום דקסבר כתושה קטנה מתלתה לו. ואני אסביר את זה עלי בדשיטת רשי. האם הוא סובר שהכתושה קטנה תלוי ועומד? לכי גדלה, גדלי בעדה. זאת אומרת שאם היא גדלה, זה גדל ביחד איתה, ואף אגב זה לא בעל. דהיינו הכוונה היא כזאת. שאם עכשיו היא התקדשה, והקידושים האלה יכולים באמת לחול. רק מה? מכיוון זה מדי רבנה, זה לא יכול מדאורייתא. רק מה? ברגע שהיא גדלה, ואתה רואה שהיא רוצה להמשיך לחיות איתו, גם אם הוא לא בא עליה, אז אנחנו אומרים שהקידושים האלה נהיים למפרע. כך אומר רשי הקדוש. תוספות חולק עליו ואומר, איזה למפרע? אי אפשר למפרע דבר כזה, ולכן הוא אומר, לא. באמת הקידושים זה מכאן ולהבא. אם הקידושים מכאן ולהבא, נו, אז לפני שהקידושים האלה התחילו, היה לו כבר זיקת יבמים, זאת אומרת, הוא כבר היה, היה לו כאן את אחות אשתו, זאת אומרת שהיא נופלת נפלה ובום, אז הוא אומר, מכיוון שזה בא ממילא הקידושים, אז אנחנו אומרים, אז מכיוון שזה בא ממילא, אז נפטרה היבמה מעצמו. הוא לא עשה פעולה מסוימת, הרי אלה זה בממילא. אז זאת אומרת, שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, אם אני רוצה להגיד לנו מה הטעם שרב גמליאל משום דקסבר כתושה קדושה קטנה מתלתליה. כוונה זה תלוי בהסכמה שלה שיגדל. וכי גדלה, גדלה בעדה, ואם היא גדלה, זה גודל איתה ביחד הקידושין. אף אגב, זה לא בעל, חל עליה הקידושין למפרע, עלי בדשתת רשי, עודין מה הוא שנאמר, משום דקסבר המקדש אחות יבמה, נפטרה יבמה והלכה לה. אז האם הוא סובר? כשככה, בן אדם שהלך, נפלה לפניו יבמה סתם. ועכשיו הוא לא רוצה את היבמה הזאת, הוא רוצה את אחותה. אם הוא מקדש את אחות יבמה, אחרי שהיבמה נפלה לפניי ליבום ויש לי זיקה אליה כאילו, אז האם אנחנו אומרים שאני מקדש את אחותה, אז באופן אוטומטי, היבמה פטורה מלהתייבם. למה? כי אני נשוי עכשיו לאחות אשתו. אז במקרה כזה היא באה לי, אני לא באה לו. אז דווקא אם באתי על אחותה, מה טוב ומה נעים, אם לא באתי על אחותה, אז לא. אז בעצם שתי אפשרויות. או שנגיד שקידושי קטנה לאט לאט גדלה, ואז היא הביאה הסכמה גם בלי בעילה. ואז מלא היא נהיה מקודשת למפרע, או שנאמר שהקידושים הראשונים לא שום דבר, אבל מכיוון שאתה יכול עכשיו לקדש את אחותה, אז קדש את אחותה, ותבוא עליה, ואז פתרת את כל הבעיה, ואז באופן אוטומטי, יבמה נפטרת, מחשום אחות אישה. אמר לה, היינו תעמד הרב, בגלל משום תכסה בעם, קדש אחות יבמה, נפטרה יבמה והלכה לה. היא בעל, הנה לא בעלו. אומר לו רב, לרב לזר, לרבי אלעזר, זה רבי אלעזר בן פדת, אומר, אין הכי נמי. במקרה כזה אנחנו אומרים, הוא סובר שאם קדשת אחותה יבמה נפטרה, אחות יבמה, אז נפטרת יבמה. ואם כן, אם נפטרת יבמה, אז אם הוא בעל כן, אם לא בעל לו. אומרת הגמרא, אז בעצם עלי בדרב, דרב, דרב, דווקא אם הוא בעל, רק אז נפטרה האחות אישה מייבו. אומרת הגמרא, אמר רב ששת אמינא, כי נעים שכיב רב אמר להשמעת אותה. אמרתי, כשרב אמר את הדבר הזה, הוא כבר היה רדום בטח. למה? נתניה, הברייתא אומרת, אתה מקדש את הקטנה, קידושיה תלויים. שאם יש ברייתא שאומרת שמי שמקדש את הקטנה, קידושיה תלויים. מה זה תלויים? מה אליו? תלויים, מה היא תלויים? לאו כי גדלה, גדלה בעדה? מה זה תלוי? הכוונה היא, תלוי, ברגע שהיא גודלת, אז זה, והיא לא ממענת, אז היא נשואה עליו, ואגב, זה לא בעל. זאת אומרת, תלויים הכוונה, רק הקידושים תלויים, בלי שום מעשה חיצוני. אבל אתה אמר לרבין ברד הרב נחמן, לא. המילתא דקטנה מתלתליה וקיימה, הכוונה היא כזאת, היא לא, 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 זה לא תלויים דווקא, אפילו אם לא בעל, אלא הדבר של הקטנה זה תלוי לגמרי. אם בעל אין, היא לא בעל לא.
שאלת הגמרא וסבר רב היא בעל אין, היא לא בעל לא, וכי רב סובר שאם הוא בעל כן. אם הוא בעל את הקטנה שקידש אותה מדי רבנן, ובעל אותה כשהיא גדלה, רק אז הוא ניסה לה מדאורייתא, היא לא בעלו, והאיתמר, והרי אנחנו ראינו מה אמרה שאומרת. קטנה שלא מענה והגדילה ועמדה וניסית. קטנה שלא מענה בבעל הראשון, והגדילה, ואז עמדה וניסית. רב אמר נא צריכה גט משני, הכוונה עלי בדי רב, הקידושים של השני לא תפסו, היא לא צריכה גט משני. ושמואל אמר צריכה גט משני, עלי בדי שמואל, היא צריכה גט מהשני, כי הקידושים של השני תפסו. אומרת הגמרא מה אליו, זה לא בעל, הפשטות משמע מכאן, במיוחד משמואל אמר שצריכה גט בשני, משמע מכאן שהראשון עדיין לא בעל אותה. אז אם כן אתה רוצה להגיד לי שהראשון לא בעל אותה, ובכל אופן אני בדי שיטת רב, אנחנו אומרים שגם כשהראשון לא בעל אותה, אז היא מקודשת לראשון, גם אם לא בעל, אז איך אתה רוצה להגיד לי שדווקא רב סובר, שדווקא אם בעל אותה נהפך להיות קדושים מדאורייתא? אומרת הגמרא לא, זה בעל, באמת מדובר כאן שבעל. שואלת הגמרא היא דבעל, מה הייתה בדי שמואל? אם הוא בעל, אז מה אתה משמואל? הראשון אתה רוצה להגיד לי כבר בעל אותה אחרי שהיא קדלה, אז זה כבר נשואה מדאורייתא. מה קרה? מה הטעם ששמואל שהיא צריכה גט מהשני? הרי השני לא יכול לקדש אותו, כמו שאני הלכתי, קידשתי את אשתך. אומרת הגמרא, כסבר, אומרת, כסבר כל הבועל לדעת קידושין הראשונים הוא בועל. הכוונה היא כזאת, שמואל סובר בכלל משהו אחר לגמרי. הוא סובר בעצם, בן אדם הלך נשא אותה לאישה, קידש אותה לאישה. עכשיו, הוא קידש אותה מדי רבנן, נכון? הבן אדם הראשון. עכשיו, כשהיא גדלה, הוא בעל אותה. אז עלי בדי רב, רב סובר שהבעילה הזאת זה... זה הופך את הקידושין לדאורייתא, את הנישואין לדאורייתא. אלי בדי שמואל, הוא לא מתכוון לשאת אותה לאישה, למה הוא כבר בועל אותה, הוא כבר רגיל להיות איתה ביחד. ולכן הוא בכלל דעתו על דעת קידושים הראשונים. ולכן הוא לא בעל על מנת להפוך את זה לקידושין דאורייתא. וכיוון שככה, היא לא נשואה לה מדאורייתא. ולכן גם אם הראשון בעל, זה לא נחשב, השני עדיין יכול לתפוס בקידושין, מכיוון שהוא לא התכוון לשם נישואים. אומרת הגמרא, והפליגה בחד הזימנה, הוא אומרת הגמרא, מחילה מכבוד הרב, אם אתה רוצה להגיד לי שמחלוקת רב ושמואל, זה אם הבועל הדעת, ששמואל סובר, כל הבועל הדעת קידושים ראשונים בבועל או לא. אגב, עלי בדי שיטת רב, למה אנחנו לא אומרים שכל הבועל הדעת קידושים ראשונים בבועל? כי אין אדם עושה בעילתו בעילת זנות, נכון? אז בן אדם באמת רוצה, הוא יודע שעד עכשיו זה מדי רבנן. עכשיו הוא צריך משנה את זה לדאורייתא. וסברתו ששמואל נראה בהמשך. שואלת הגמרא והפליגה באחד הזימנה, כבר פעם אחת, כבר רבו שמואל, חלקו על זה, האם בן אדם בועל לדעת קידושין הראשונים הוא בועל. דה איתמר, הברייתא אומרת ככה, קידשה על תנאי, זה לא הברייתא, זה מימר, קידשה על תנאי וכנסה סתם. עכשיו, בן אדם בא, אומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאין לך, שאין לך מומים, שאין לך עליך נדרים. הוא לא רוצה אישה נדרנית, הוא לא רוצה אישה בעלת מום, אז הוא מקדש אותה בתנאי כזה. טוב, קידושין הוא עדיין לא בעליה. הגיע הזמן של נישואים, ועכשיו הוא בעליה. כנסה סתם, ולא דיבר על התנאי שהוא עשה בהתחלה. רב אמר צריכה ממנו גט, ושמואל אמר צריכה מגט גט. עלי בדי שיטת רב, זה שהוא בעליה, ואחר כך מה מסתבר? הוא בעליה, ואז מסתבר שבאמת יש לה נדרים, יש לה מומים, יש לה הכל. רב אמר זה לא משנה, ברגע שהוא בעליה, היא צריכה ממנו גט. שמואל אמר לא צריכה ממנו גט, והגמרא מסביר, רב אמר צריכה ממנו גט, כבד נס באחו לאחל לתנאי. רב אומר, שמע חביבים, כיוון שהוא נשא אותה, הוא מחל את התנאי שלו, למה? כי הבן אדם יודע, עשיתי תנאי מקודם, נכון, אבל עכשיו אני רוצה לבעול אותה, ואין אדם עושה בעילתו בעילת זנות, וכיוון שככה, אני מוכן את התנאי. ושמואל אמר, אינה צריכה היא מנוגט, למה? כל הבועל לדעת קידושין ראשונים הוא בועל. עלי בדי שמואל אומר, לא, מה פתאום? כשבן אדם בועל, הוא בועל לדעת קידושין הראשונים, ומכיוון שבקידוש רימה היה תנאי, אז באופן אוטומטי, בעלתי אותה על תנאי. מה מסתבר? מסתבר שהיא לא עמדה בתנאי? זאת אומרת, אם דעתי, בעלתי את הדעת קידושים הראשונים, קידושים הראשונים היה כאן תנאי, היא לא עמדה בתנאי, ואין הכי נאמי, בילתו בלעזנות. אז אם כן, למה אתה צריך שגם כן רב וגם כן שמואל, שתיהם יחלקו פעמיים על אותו דבר, גם כן לגבי קטנה שגדלה, שאנחנו אומרים שבעל אותה פעם ראשונה, שבעל אותה כשהיא הייתה גדולה, שעלי בדי שיטת רב, הבעילה הזאת זה בעילה חדשה והוא מתכוון לקידושין, ועלי בדי שיטת שמואל זה לא בעילה חדשה, אלא הוא מסתמך על הקידושים הראשונים, וגם כן אותו דבר לגבי שבן אדם קידש את האישה על מנת שיהיה להם תנא, על מנת שלא יהיה עליה נדרים, ואז בעל אותה סתם, והסתבר שהיה לה נדרים, עלי בדי שיטת רב, הוא מחל, כל הבועל, לא אומרים על דעת ראשון הבועל, אלא הוא כאן הוא מחל על, על, על התנאי, כי אין אדם עושה בעילתו בעילת זנות, ועלי בדי שיטת שמואל, הוא אומר לא, כל התנאי זה היה אסמך קידושים הראשונים. עכשיו, ההמשך של הגמרא זה לפי הגרסה של התוספות, נסביר את זה קודם כל לפי הגרסה של התוספות, אחר כך נחזור בחזרה לגרסה של רש"י. אומרת הגמרא, וצריכה, צריכים את שתי המחלוקות האלה. דאי איתמר ההיא, עכשיו הכוונה היא כזאת, ואם היינו אומרים בהיא הכוונה ההיא, דווקא בגבי תנאי,
שלגבי התנאי, מחלוקת רבו שמואל, אומרת משהו לגבי התנאי שהיה לי בדירה, ואנחנו אומרים שכל הבועל זה כאילו עכשיו מכאן ועלה הוא מתכוון לקידושים ומתכוון לוותר על התנאי, ועלי בדי שמואל, עדת קידושים ראשוני הוא בועל, ואז אם כן עדיין חל התנאי, אומרת רגמה בעיקה, אמר רב משום דעיקה תנאה, וכיוון זה בעל אחלה לתנאי, אומר, בזהו מה הוא אומר? יש כאן תנאי, ומכיוון שהוא בעל, אז הוא חילל את התנאי שלו, הוא לא רוצה, אין התנאי מסוים, אין אותו בנצנות. אבל בה, אבל במקרה שקטנה, שהוא בעל אותה, שהוא בעל אותה כשהיא כבר הייתה גדולה, שבזה אין כאן בעילת צנות. למה? מכיוון שיש שם קידושין דרבנן. אז אם כן, במקרה כזה, אם המודל לשמואל, היית רוצה להגיד לי שהוא יודע לשמואל, שיגיד שהוא באמת על דעת הביאה הראשונה, והוא לא מתכוון לקידושין מדאורייתא. אומרת הגמרא, ואית מרבה, ואם היינו אומרים דווקא במקרה של הקטנה שגדלה והוא בעל אותה, בזה מחלוקת רבו שמואל שאלי בדי שיטת רב, הבעילה הזאת זה כזה, זה גורמת לזה ניסוי מדאורייתא. ואלי בדי שמואל, זה הכל התנת בעילה הראשונה, והוא לא מתכוון עכשיו לניסוי מדאורייתא. אומרת הגמרא, באחקה אמר שמואל, דווקא בזה אומר שמואל, מכיוון שאין כאן בעילת זנות. ולכן אז הוא אומר, על דעת בעילה הראשונה, מכיוון שהיא נשואה מדי רבנן, אבל באח, אבל במקרה שתנאי, אם הוא מודה ללרב, שזה אין אדם עושה בעילתו, בעילת זנות. לכן אומרת הגמרא, צריכה. עד כאן הגרסה של תוספות. גרסה של רשי זה קצת הפוכה, ואותו דבר גם כן גרסת הבח. אז עכשיו ככה, לפי גרשת הרשי זה הולך ככה. כן, תסתכל לזה, בבח הוא מביא את כל הגרסה. אומר, בעית בבה, הכוונה לגבי קטנה שלו, מענה. אז בזה אנחנו מבעה כמה רב, דעסיק הדעת, לבעול לשום קדושים, שהוא צריך לעשות לשום קדושים, מי שגדלה מכיוון שאין כאן תנאי. זאת אומרת, זה לא מפריע לו, אז הוא רוצה עכשיו לקדוש תמיד דאורייתא. אבל במקרה שהוא כבר עשה תנאי, אז ודאי שהוא לא מתכוון בבעילה הזאת לוותר על התנאי. אתה יודע למה? מכיוון שמפריע לו אישה נדרנית, מפריע לו אישה בעלת מום. אומרת הגמרא, אז בזה היית חושב להגיד לי שאם היה תנאי בנדר, תנאי בקידושין, אז הוא עדיין עומד על התנאי שלו ואז הוא מודה לשמואל. ואם היינו מביאים את המקרה השני, דווקא לגבי תנאי, הייתי אומר, דווקא לגבי, שבזה שמואל סובר, מכיוון שהוא עשה תנאי, זה מראה שזה מפריע לו. אבל במקרה הראשון, אולי נגיד שהוא רוצה עכשיו לקדוש את המדאורייתא, מכיוון שעכשיו זה לא דבר שמפריע לו, כי אתה רואה שהוא רוצה לעשות אותו. כמה שמעלה, אני צריך את שתי הדברים האלה. אומרת הגמרא, ומי אמר רב כי בעל אם, כי לא בעל לו. זאת אומרת, לי בדי שיטת רב, הכי רב אומר תמיד, דווקא אם בן אדם, קידש קטנה מדי רבנן, ועכשיו הוא גדל, היא גדלה, ועכשיו דווקא אם הוא בעל אותה, רק אז אנחנו אומרים שזה מדאורייתא, אבל אם לא בעל, לא מדאורייתא. והאי עובדא דהוה בנרש, היה מקרה שבמקום שנקרא נרש, ויקדישה כשהיא קטנה, הוא קידש אותה כשהייתה קטנה, וגדלה, ואותי ואבי קורסה. עכשיו הם היו רגילים לשים את האישה בתוך הפריון, כמו, איך אומרים, כיסא קלה. כיסא קלה, שמים אותה, אבל מתי שמים כיסא קלה? לפני הבעילה, זאת אומרת, לפני החתונה, לפני הניסויים. ואת האחרינה וחטפה מיני, הלך בן אדם אחר וחטף אותה ממנה, אמר לה, הרי את מקודשת לי, רוצה להתחתן איתי? נתן לשתי סוכריות, את הילדה קטנה, ואמר לה, הרי את מקודשת לי. אומרת הגמרא, ורבונה ורב חננאל תלמידי דרב הבו, הבו אתם. הם היו שתיהם תלמידי של רב, רבונה וחננאל, ולא יצוכו הגט מבטרה, אמרו, מה שהאחרון נתן לה, אמר לה, הרי את מקודשת לי, לא צריך גט, היא שייכת לראשון. הרי מכורה, הם הרי תלמידי דרב, והרי רב סובר שרק אם הראשון בעל אותה כשהיא גדולה, רק אז היא נשואה אליו מדאורייתא. אז אם כן, תחשוש לי שמכיוון שהוא כבר שם אותה בפריון, ועדיין לא בעל אותה, אתה תחשוש לי הקידושים של השני קידושים דאורייתא, וזה עדיף הקידושים דרבנן. אמר הפאפה, בנרש מינסב נסיב ובעד דרמוטווה. אבי קורסה, הכוונה לא, בנרש ככה היו עושים. דבר ראשון, הם היו מסיעים אותה לאישה, לילה לפני כן, ואז למחרת שמים אותה על הקורסה. זאת אומרת, היה בדיוק התהליך היה הפוך. סמלת הכיסא קלה היה לפני החתון, לפני הכיסא קלה היה אחרי הבעילה. רבה שאמר, הוא עשה שלא כהוגן, לפי חרסו בו שלא כהוגן, והפקיונו רבנן קידושין מיני. הכוונה היא כזאת, הוא עשה שלא כהוגן, מה אתה הולך חוטף אישה מתחת החופה שלה? עשה שלא כהוגן, אז רבנן אמרו, רגע, מה עשית? נתת לה רעת מקודשת לי בכסף? אז אנחנו מפקיעים את הקידושין מיני. שואת הגמרא, הפקענו את הקידושין. עכשיו שימו לב, יש לנו שתי דברים, איך מפקיעים את הקידושין? יש שתי טעמים בדבר. דבר ראשון, לא שתי טעמים אחד נגד השני, אלא שתיים אותו דבר. דבר ראשון, רבנן יכולים להפקיע את הכסף. מה מפקיעים את הכסף? הכוונה היא, אנחנו אומרים, סליחה, דבר ראשון, בן אדם אומר, רעת מקודשת לי גדת משה בישראל. אז רבנן אומר, תשמעו, אתה סומך עלינו, נכון? אז אנחנו רוצים להפקיע את הקידושין. איך להפקיע לך את הקידושין? אנחנו נפקיר את הכסף. למה? כי הפקר בעידין הפקר. אז הפקרנו את הכסף, הכסף שייך לה, והקידושין לא חלו. אומרת הגמרא, בסדר?
אמר לרבינה לרבה שיתינך דקדש בקס וקדש בביה משמי. אומרת הגמרא, מה יהיה הדין? בסדר. ותרצה להגיד לי, מה אם הוא היה מקדש אותה בבילה? נו, אז עכשיו כאן, אתה לא יכול להפקיע את הבילה. אומרת הגמרא, שבי רבנה לבילתו, בילתנות. נכון, אין חינמי. אנחנו יכולים להגיד לנו שעצם העובדה שהחכמים, שבן אדם אומר כדת משה בישראל, אומרים שהבילה שלו הוא בילת זנות. אמר רבי דאמר שמואל, הלכה כרבי אליעזר. לכן אמר רבי אלעזר, דהיינו רבי אליעזר בן פדת, הלכה כרבי אליעזר. שמה רבי אליעזר אמר? אז ראינו את המסקנה של המשנה, שאנחנו אומרים שמלמדים את הקטנה שתמאן, ואז הוא מייבם את הגדולה. אומרת המשנה, מי שהיה נשוי לשתי יתומות קטנות, הוא מת. בן אדם שהיה נשוי נישואים דרבנן לשתי נשים, דהיינו, שתי יתומות קטנות ומת, ביאתה או חלצתה של אחד מהם פותר הצהרתם. כמו שבן אדם היה נשוי לשתי נשים גדולות, מדאורייתא, והוא מת, אז אחד מהם צריכה להתייבם או לחלוץ. אותו דבר גם כן כאן, אחד מהם צריכה להתייבם או לחלוץ מדרבנן, והשנייה פתורה. וכן שתי חרשות, אותו דבר גם לגבי שתי חרשות, בגמרא לקמא תסביר מה זה וכן שתי חרשות. ממשיכה לה המשנה ואומרת, קטנה וחרשת. או, מה אם בן אדם היה נשוי גם לאחד, לשתי נשים, אחד קטנה מדרבנן, ואחד חרשת, זה גם כאילו שדרבנן. במקרה כזה, אין ביאת אחד מהם פותר הצרתה. הביאה של אחד מהם לא פותר הצרתה, ולמה? עכשיו, חליצת חרשת אי אפשר לעשות ודאי, נכון? קטנה אפשר לחכות שתגדיל, אבל חליצת אי אפשר לעשות. עכשיו, מה אתה עושה? אתה עושה בעילה. עכשיו ככה, אם אתה תבעל את הקטנה, אז יכול להיות שהוא מעדיף את החרשת. ואם אתה תבעל את החרשת, יכול להיות שהוא מעדיף את הקטנה. אז אנחנו לא יודעים אצל מי היה נישואים יותר חזקים. זאת אומרת, עצם העובדה שהוא היה נשוי לקטנה וחרשת, מי באמת אשתו יותר, מי אשתו פחות. בעצם יש כאן אחוזים באישה. אתה רואה מזה בנקר כזה. ולכן, אז אם אתה בעל אחד מהם, יכול להיות שהשנייה לא תיפטר. איך אפשר לפתור את הבעיה? אני אראה את זה לכמה, בדף קופיות עמוד ב'. אומרת הגמרא, פיקחת וחרשת. מה הדין אם בן אדם היה נשוי גם עם פיקחת וגם חרשת? סתם חרש, כמו שאנחנו אמרנו, זה גם לא שומע ולא מדבר. אומרת הגמרא, במקרה כזה, ביאת הפיקחת פותרת החרשת. אם הוא בעל הפיקחת הזה ייבום מדאורייתא, אז זה פותרת החרשת. ואין ביאת החרשת פותרת הפיקחת, אבל הביאה של החרשת לא פותרת הפיקחת. אומרת הגמרא, גדולה וקטנה, אם בן אדם היה נשוי גדולה וקטנה, הכוונה, גדולה זה נישואים מדאורייתא, רק שמה זה אנחנו אמרנו לגבי קטנה וחרשת? פיקחת וחרשת? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא ככה, גדולה וקטנה, ביה גדולה פותר קטנה, ואין ביה קטנה פותר את הגדולה. אותו רעיון, כמו שאתה אמרת, שלגבי גדולה וקטנה, אז ביה של הגדולה פותר את הקטנה, ואין ביה שהקטנה פותר את הגדולה. למה? כי זה קידושין, זה נישואים דאורייתא, זה נישואים דרבנן. שאלת הגמרא, וחרשת בת חליצאי, ואתנן, עכשיו, כאן השאלה כזאת. הרי אנחנו אמרנו במשנה, שמי שהיה נשוי לשתי יתומות קטנות, הוא מת, ביאתה או חליצתה של אחד מהם פותרת צרתה. עכשיו, לגבי ביאתה, אני מבין מה הכוונה ביאתה, אבל מה זה חליצתה? אז לגבי הקטנה, הכוונה חליצתה, הכוונה שהיא תגדל. אז פותרת את הקטנה. פשוט גמרנו. אבל לגבי, אנחנו, וכן שתי חרשות, הכוונה היא כזאת, גם לגבי שתי חרשות, אתה אומר לי שאתה יכול לחלוץ אחד וזה יפתור את השנייה, שנייה, לגבי חרשות אין חליצה. אומרת הגמרא, וחרשת בת חליצאי ואתנן, חרש שנחלץ וחרשת שחלצה, כוונה חרש שהוא נחלץ, הכוונה שחלצו לו, כי וחרשת שחלצה לבן אדם נורמלי וחולצת מן הקטן חליצתה בסולה. אז אם כן אתה רואה לשתית מפורש שחליצה של חרשת לא עוזרת שום דבר, אז איך אתה רוצה להגיד לי וכן בשתי חרשות? הרי שתי חרשות אפשר אולי מקסימום לייבם, אולי יכול לחלוצה. אומרת הגמרא, אמר רב גידל אמר רב, הביאה. רב גידל אומר בשם רב, לא, מדובר כאן כן שתי חרשות, אבל הוא דיבר רק לגבי בעילה, והוא לא דיבר רק לגבי אימו ולא לגבי חליצה. כי אין חינם, אין חליצה בחרשות. רבא אמר, ויש כאן הגרסים שאומרים רבא אמר, אבל בכל אופן במקרה כזה, כל הסוגיה הבאה תדון לגבי רבא. רבא אמר, אפילו אתם מחליצה. רבא אמר, גם אם תקצה להגיד לי שמדובר כאן שהוא יכול לחלוץ החרשת. אומרת הגמרא, כאן בחרשת מעיקרה, כאן בפיקחת ואחר כך נתחרשה. יש הבדל בין אם הייתה אישה חרשת מאז הנישואים, תחילת הנישואים, או שהיא הייתה קודם כל פיקחת ואחר כך חרשת. בגמרא מסבירה. חרשת מעיקרה כיחד דעל הכי נפק. זאת אומרת, לגבי חרשת מעיקרה, הרי הקידושים בכלל מדרבנן, נכון? אז כמו שהוא קידש אותה ברמיזה, הוא גם הוציא אותה ברמיזה, ואז מה הבעיה? איך תחלוצה? תחלוצה, היא לא יכולה לקרוא? אין הכי נמי, היא תקרא ברמיזה. למה? כי זה מדרבנן, הכל טוב ויפה. אותו עוצמה של קידושים
ככה היא העוצמה של החליצה ושל הגירושים. אומרת הגמרא, אבל פיקחת ואחר כך נתחרשה. או, אם הייתה אישה בתחילת הנישואים הייתה פיקחת, ואחר כך היא נתחרשה, אז במקרה כזה מה יכול להיות, סליחה? ברגע שהיא הייתה פיקחת ואחר כך נתחרשה, אז אתה רוצה, אז שהיא נישאה איתו מדאורייתא, אז כאן חליצה לא יכולה לעזור, למה? כי חסר כאן את הקריאה, ואתה צריך לחלוץ מדאורייתא, וכאן אין חליצה מדאורייתא, כי חסר כאן את הקריאה, דמעקבה בקריאה. אומרת הגמרא, פיקחת ואחר כך נתחרשה, לא, דמעקבה בקריאה, שבזה מתעכב בו הקריאה. אם כן יוצא לנו שאליבא דשיטת רבא, או אליבא דשיטת רבא, תלוי איך לנו כאן רוצה לקרוא את זה, אז אם אישה הייתה חרשת מתחילה ועד סוף, אז בזה יש לה חליצה, אז חליצה דרבנן, והיא הייתה חרשת, וכמו שהיא נכנסה ברמיזה, כך היא תצא ברמיזה, והיא יכולה לקרוא ברמיזה, והכל טוב ויפה. אבל אם היא הייתה פיקחת ואחר כך נתחרשה, אז במקרה כזה, מכיוון שפיקחת הייתה נשואה מדאורייתא, ועכשיו אתה רוצה לחלוץ לה, אתה לא יכול לחלוץ לה ברמיזה, כי צריך לקרוא לה. אומרת, את ויה הבאה, כתוב ככה, וחרשת מעיקרה בת חליצאי, וכי אתה רוצה להגיד לי שאפילו חרשת מעיקרה אפשר לחלוץ לה, כמו שאתה אמרת, והתנן, הרי ראינו משנה שאומרת. המשנה הזאת, נראה את זה לכמה בדף קופית ב', זה לא ראינו את זה עדיין, יש לנו מחלוקת תנא קמא ורבי יוחנן בן אורי, אבל אין צורך להיכנס לנושא הזה, נדבר על זה כשנגיע לשם. שני אחים, אחד פיקח ואחד חרש. נשואים לשתי נכריות, אחד פיקחת ואחד חרשת. הכוונה היא כזאת. יש שתי אחים, ונשואים לשתי נשים נוכריות, הכוונה לא אחיות. הפיקח נשוי לפיקחת, והחרש נשוי לחרשת. עכשיו, מת חרש בעל חרשת. מה יעשה פיקח בעל פיקחת? מת החרש שהבעל של החרשת. מה יעשה פיקח בעל פיקחת? כונס, ואם רצה להוציא, יוציא. הכוונה ככה, הוא לא יכול לחלוץ לה, אבל הוא כונס אותה, ואם הוא רצה להוציא, יוציא. עכשיו, שים לב, אם אנחנו נאמר עכשיו, אני מקדים את זה הקדמה, לפני שאני משיכה לתאה. אם אנחנו נאמר שהייתה חרשת מתחילה ועד סוף, אז אורה לי בדרבה, היא יכולה לחלוץ. אלא ודאי מה אתה חייב להגיד לי, שהיא הייתה קודם כל פיקחת ואחר כך חרשת, כאן הגמרא תתחיל, זה הזרימה של הגמרא לאורך כל שלושת הקושיות. אומרת, ואם רצה להוציא, יוציא. מת פיקח בעל הפיקחת, מה הדין אם מת הפיקח בעל הפיקחת, ועכשיו אשתו נופלת לפני החרש. אומרת הגמרא, מה יעשה חרש בעל חרשת? כונס ומוציא לעולם, הוא כונס אותה ולא מוציא לעולם, למה? הוא לא יכול לחלוץ לה כי הוא חרש. מצד שני הוא לא יכול, אז הוא יכול לבוא עליה, אבל אחרי זה מיד אחרי זה, היא, אחרי שהיא איבם אותה, יכולה לצאת רק בגט. וחרש לא יכול לתת גט, אז הוא תקוע אותה לעולם. אומרת הגמרא, מה אלא בחרשת מעיקרה? לכאורה מדובר שם לגבי חרשת מעיקרה, וקטני כונס, אם חולץ לא, אנחנו אמרנו מה הפיקח יכול לעשות, עכשיו ככה, שזה דווקא הוא כונס, דהיינו, מכיוון שהיא לא בת חליצה, אז אם מת החרש, בעלה של החרשת, אז כמו שאנחנו אמרנו שהפיקח, בעלה של הפיקחת, הוא יכול לקנוס אותה, ואנחנו אמרנו, כונס, והוא יכול לקנוס אותה ולא יכול לחלוץ לה. אם כן, למה הוא לא יכול לחלוץ לה? אלא ודאי, מחרשת, אפילו מעיקור, אין לה חליצה. אומרת הגמרא, חולץ, לא? אומרת הגמרא, לא, בפיקחת, ואחר כך נתחשה. לא, באמת מדובר כאן שבאמת הייתה הפיקחת, והקידושין היה מדאורייתא, ולכן יכול לקנוס אותה, ולכן, אחר כך נתחשה. בעצם ככה. אז אין החינמי, ולכן אין לה חליצה, אבל אם היא הייתה חרשת מעיקרה, באמת היה לה חליצה. אומרת הגמרא, תשמע, בוא ותשמע הלאה. כתוב, עכשיו אנחנו משיכים על אותו משנה. זאת אומרת, אז בעצם רצינו להגיד ככה. ראינו שהפיקח כונס, ורק אחר כך, ואחר כך, אם הוא רוצה, הוא כונס אותה. רק שנייה, מה אנחנו אמרנו במקרה הראשון? נכון. שהוא קודם כל, הוא כונס אותה, והוא לא יכול לחלוץ לה. אז בהתחלה חשבנו להגיד, אליבא דרבא מדובר כאן, אם הוא לא יכול לחלוץ לה, אז מדובר כאן הכוונה בפיקחת, ואחר כך נתחרשה. ואי אפשר להגיד שמדובר כאן בחרשת מעיקרה. אומרת הגמרא תשמע, בוא נראה את ההמשך של אותו משנה. שני אחים פיקחים נושאים שתי נוכריות, אחד פיקחת ואחד חרשת. עכשיו, כאן לא מדובר לגבי שתי אחים, אחד חרש ואחד פיקח, אלא שתיהם פיקחים. ונשואים שתי נוכריות, אחד פיקחת ואחד חרשת. עכשיו, אחד מהם נשוי מדאורייתא, אחד נשוי מדרבנן. מי שנשוי בפיקחת זה מדאורייתא, מי שנשוי בחרשת זה מדרבנן. מת פיקח בעל החרשת. מה יעשה פיקח בעל הפיקח? אם מת הפיקח שהוא בעל החרשת, נכון? זה מדרבנן. מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? כונס, ואם רצה להוציא, יוציא. הוא יכול לקנוס אותה, ואם רוצה להוציא, יוציא, כי הוא יכול לגרש אישה בעל כורחה. אבל, משמע מכאן שכונס ולא חולץ. אבל מה הדין אם מת פיקח בעל הפיקחת?
מה יעשה פיקח בעל החרשת? אם מת פיקח בעל הפוקרת, מה יעשה פיקח בעל החרשת? הוא יכול לצום מייבם, הוא יכול לצום מייבם. למה? כי נפלת לפניו אישה, שהיא נוכריה לאשתו, לאשתו, זאת אומרת, היא לא אחות אשתו. הוא יכול או לחלוץ או לייבם, מה הבעיה? אומרת, מה אליו? מדהו פיקח מעיקורי, כמו שאתה רוצה להגיד לי שהפיקח השני, ששתי אחים מפיקחים, הכוונה פיקחים מהתחילה והצוף. הנה מי חרשת מעיקורי. זאת אומרת, אז היא גם כחרשת מעיקורי. וקטני וכתוב שהבעל הפיקח כונס אין חולץ לו, אז תורא לי מכאן שאפילו חרשת מעיקרה אי אפשר לחלוץ לה. אומרת, כמו מדר, אקדיטה ואקדיטה. לא, באמת, הוא פיקח מעיקורי, והיא הייתה קודם כל פיקחת, ואחר כך נתחושה, אין בעיה. אומרת הגמרא איתי ואי, עכשיו מהאיתי ואי הזה, אנחנו לא מנסים להביא, אנחנו מנסים להביא ראיה שכל המשנה הזאתי זה פקחת ואחר כך, זאת אומרת שמדובר כאן לגבי חרשת מעיקרו. זה אנחנו רוצים להביא ראיה. אבל קושיה מכאן אין, כמו שנראה לכמן. אומרת הגמרא איתי ושני אחים, אחד פיקח ואחד חרש. נשואים שתי אחיות, אחד פיקחת ואחד חרשת. עכשיו ככה, כאן יש יותר בעיה. למה? מכיוון שכל אחד זה אחות אשתו. זה אחות אשתו. עכשיו, שתי אחים, אחד פיקח ואחד חרש. הפיקח נשוי לפיקח, לאחות פיקחת, והחרש נשוי לאחות חרשת. אומרת הגמרא, מת חרש בעל חרשת. מת חרש בעל חרשת, מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? תצא משום אחות אישה. אם מת חרש בעל החרשת, אז זאת אומרת, עכשיו נופלת לפניו, אחות אשתו ליבום. בכלל, ייבום מדי רבנן. אם היא הייתה אפילו נופלת לפניו ייבום דאורייתא, אז היא הייתה יוצאת משום אחות אישה, זאת אומרת, זה חייבי קריטות, זה ערווה, אז בזה היא לא הייתה צריכה לא לחלוץ ולא להתייבם, אז אין בעיה בכלל אם מת חרש בעל החרשת, אשתו לא יכולה להתייבם. מת פיקח בעל פיקחת, אם מת הפיקח בעל הפיקחת, מה יעשה חרש בעל החרשת? מה יעשה החרש שהוא בעל החרשת? עכשיו לא בעיה, כי הפיקח, הבעל הפיקחת הוא נשוא איתה מדאורייתא. עכשיו, אי הפיקחת נופלת ליבום לפני החרש מדאורייתא. מה יעשה חרש בעל החרשת? הרי בעצם הוא נשוי מדרבנן אל אחות, אל האחות של יבימתו. אז הוא אומר ככה, מוציא את אשתו בגט. החרש, בעל החרשת, הוא מוציא את אשתו בגט. ואשת אחיו אסורה לעולם. למה? כי בעצם אחות גרושתו. שואלת הגמרא, עכשיו, כשאנחנו אומרים ואשת אחיו אסורה לעולם, אסורה לעולם, הכוונה חרש לא יכול לחלוץ, וגם לא יכול לקנוס אותה, למה? מכיוון שזה אחות, אחות אשתו, אז אם כן, מכיוון שככה, היא תקועה לצמיתות, ומצד שני, הוא חייב לגרש את אשתו, מכיוון שאשתו היא אשתו מדי רבנן, וזאת היא זקוקה לו מדי אורייתא. אומרת הגמרא, וכי תהיה מכן היה פיקח ואחר כך נתחרש, וגם אם תרצה להגיד לי שכאן מדובר, שאיתה פיקחת ואחר כך נתחרשה, ואותו דבר גם בן אדם פיקח ואחר כך נתחרש, אומרת הגמרא, מי מציא, מי מפיק, וכי פיקח, ואחר כך נתחרש, יכול להוציא אותה, והתנן, המשנה אומרת, נתחרשה, יוציא. זאת אומרת, פיקח שנשא פיקחת, והוא רוצה לגרש את אשתו, והיא נתחרשה, הוא יכול להוציא אותה, למה? כי חרשת, נכון שהיא קצת שוטה, אבל יש לה מספיק דעת לשמור על הגט שלה, והיא לא מופקרת. נשתתת, מה קורה אם בן אדם, יש לו אישה פיקחת, ואחר כך נשתתת, לא יוציא. למה? רבנן גזרו מכיוון שהיא לא יכולה לשמור על עצמה. נתחרש הוא או נשתתה, זאת אומרת, אם, מה הדין אם גם הוא, אם הוא נתחרש או נשתתה, לא יוציא עולמית. אז במקרה כזה לא יוציא עולמית, אז במקרה כזה מה אתה רוצה להגיד לי, שאם הוא התחרש או השתתה, אפילו שהיה פיקח מי קורה, אז הוא לא יכול להוציא אפילו בגט. וכאן אתה רוצה להגיד לי שאחות אחד, מה שאנחנו אמרנו, שתי אחים, אחד פיקח ואחד חרש, אז אנחנו אמרנו שהחרש, אם אשתו של הפיקח נפלה לפני החרש, אז הוא מגירש את אשתו. הרי אנחנו אומרים, אם הוא התחרש או השתתה לא יוציא עולמית, אלא לה בחרש מעיקרה. ומדי הוא חרש מעיקרה, אינו מחרש מעיקרה. וכמו שהוא חרש מעיקרה, מדובר שהם גם חרש מעיקרה. אומרת הגמרא, ומדי החיות חרשות מעיקרה, אני יכול להיות נמי חרשות מעיקרה. בפשטות כל המשנה מדברת חרשות מעיקרה. עיקר ותנן גבי נוכריות, וראינו במקרה הקודם, כונס אין חולץ לו, קושיה לי בדרבה שרבה אומר, שאם החרשות מעיקרה אפשר לחלוץ, אומרת הגמרא, אשתי כשאתה קרב. כי אתה לקמד הרבי יוסף אמר לי, מה הייתה המתות ומאה? זה יכול לשינוי לך, החיות חרשות מעיקר, אני חיות בכחות ואחר כך נתחרשו. באמת אני יכול להגיד לך שלגבי החיות מדובר חרשות מעיקר. ולגבי החיות, אין לך שאלה, למה מכיוון, אתה לא יכול להקשות לידי בדרה, ומכיוון שמדינה הוא לא יכול להחלט, מכיוון שחרשת לפיקחת, שהרי אשת פיקח הייתה, והיא הייתה זיקה גמורה מדאורה הייתה, ואי אפשר לומר, כי כמו שהוא בעל זה תצא. ולכן אנחנו מביאים את זה רק כדי לגלות לנו שהכל היה חרשים מעיקר. אומרת הגמרא לא, אומר רב יוסף,
מה הייתה מתות ומאה? זה יכול לשינוי לך אחיות חרשות מעיקר, נוכריות פיקחות, ואחר כך נתחשו. אני יכול להגיד לך שהמשנה מדברת שהחיות הן חרשות מעיקר, והנוכריות פיקחות ואחר כך נתחשו, אלא היא באה לחלות ומאה. אני, אתה יודע מאיפה נקשל את זה? נקשל את זה במקום אחר. כתוב במשנה, במשנה הזאת, פיקחות ואחר כך, בברייתא שראינו למעלה, פיקחות ואחר כך נתחרשו. סליחה, אלא מאה, כתוב שני אחים נשואים שתי אחיות, אגב זה אותו משנה גם כן. שתי אחים נשואים, חרשים נשואים שתי אחיות פיקחות. שתי אחים חרשים נשואים שתי אחיות פיקחות. אז מה זה מדובר כאן? קידושין דרבנן, כי האחים הם חרשים. או שתי אחיות חרשות, או שתי אחיות אחת פיקחת ואחת חרשת. זאת אומרת, מכיוון ששתי אחים חרשים, אז הנשואים שלהם עם כל אישה שיכולה להיות זה מדי רבנן. וכן שתי אחיות חרשות נשואות לשני אחים פיקחים. אז עכשיו, זה לא משנה מכיוון שהאחיות חרשות זה לדי רבנן, או לשני אחים חרשים, או לשני אחים, אחד בגלל ואחד חרש. הרי אלו פטורות מן החלצה ומן היבום. גמרנו. למה? מכיוון שבעצם הקידושין מדי רבנן, ואם אחד מהם מת בלא ילדים, אז השני היא אחות אשתו, אחות אשתו מדי רבנן, יוצאת מן החלצה פטורה, מן החלצה ומן היבום. ואם היו נכריות, מה הדין אם לא היו אחיות? יקנוסו. מה זה יקנוסו? הכוונה לא יחלצו, אלא יקנוסו. ואם רוצו להוציא, יוציאו. ואם רוצה להוציא אחר גרגש, איך ידע? אילה, הם פיקחים לא זו נתחרשו, אם תרצה להגיד לי שהיו פיקחים נכון נתחרשו, מי מצאים אפקי? פיקחים יכולים להוציא אותה בגט, והתנה נשתתת לא יוציא, נתחרשו או נשתתה לא יוציא עולמית, אז אתה רואה לי מכאן במקרה כזה, הוא לא יכול להוציא עולמית, אם הוא נשתתה ונתחרש, ואם כן במקרה כזה, הם לא יכולים, אין גט בכלל, אלא לאו, החרשים מעיקור, אלא מדובר כמה חרשים מעיקור, ומדיין חרשים מעיקור, ונינם חרשות מעיקור, מכיוון שהם חרשים מעיקור, הגברים, אותו דבר, גם הבנות הן חרשות מעיקורי. וקטני וראינו, אם היו נכונות יקנוסו, אז אנחנו אומרים, יקנוסו, יקנוסו אין, יחלצו לא. אתה רואה, דווקא יקנוס אותם, ולא יחלצו, ואף פי שחרשות מעיקורי, אומרת הגמרא, תיופת דרבה, תיופת, ולכן אפשר להגיד, קושה לי בדרבה, שרבה אומר, שאם הייתה חרשת מעיקרה, יכולה לחלוץ. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. לאחר הכנסת ארבעה חוטי הציצית בנקב שבכנף הבגד נוהגים אנו לעשות סימן בארבעה ראשי החוטים התלויים בצד אחד של הנקב כדי שבכל מהלך קשירת הציצית יישארו ארבעה ראשי חוטים אלו בצד אלו של הקשר וארבעה ראשי החוטים אחרים בצד שני של הקשר. צריך להקפיד שארבעת החוטים תמיד יהיו באותו צד. נפסקו שלושת ראשי החוטים או יותר מצד אחד. ציצית שקשרו את ציציותיו באופן זה, דיינו שיש ארבע חוטים בצד אחד כי הוא קשר אותם וארבע חוטים בצד שני שהוא יודע איזה מהם. אז על ידת השולחן, אורך שפסקו כדאי, שפסק כדאי ראשונה, ומבואות לאל, גם אם נפסקו לגמרי ארבעת ראשי החוטים שבצד אחד של הנגב, הציצית קשרה, ומברכים עליה, כמו שאנו יודעים בבירור, שבכל אחד מארבעה חוטים הציצית נשאר שיעור כדי שכדי עניבה, בארבעת הראשים שבצד השני של הקשר. דיינו הכוונה במקרה כזה, נחתכו ארבע חוטים לגמרי, אבל ההמשך של ארבעה חוטים נמצאים בצד השני, ולכן נשאר בזה כדאי עניבה, זה הכל בסדר. אומרת הגמרא, אכן במקום שאפשר, דהיינו כשיכול למצוא בקלות ציצית אחרת כשרה, גם לדעת השנייה, טוב לחוש לדעת השנייה. הכשרה הסוברת שבאופן זה הציפ סולה, זאת אומרת טוב לחוש לדעת הדעה השנייה בשולחן ארוך. לדעת הרמה שהמנהג היא דעה השנייה, אז אם נקראו ארבעה ואפילו שלושה ראשי חוטים בצד אחד של הקשר, לא נשאר בהם שיעור של 12 גודלים, הציצית פסולה שהרי כל אחד מהראשים הוא מחוט אחר, ונמצא שלא נשארו שתי חוטים שלמים, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.